ואני שמח להזמין את פרופסור און וינקלר מאוניברסיטת חיפה. און קיבל את תואר הדוקטור שלו מאוניברסיטת חיפה ב-1994 בחוג להיסטוריה של המזרח התיכון. תחומי ההתמחות של און הם היסטוריה דמוגרפית וכלכלית של המזרח התיכון. לפרופסור וינקלר יש ארוכה מן ים של פרסומים שכוללת שלושה ספרים, יותר מ-40 מאמרים, והכותרות שלהם הן בהחלט מרשימות ומזמינות מאוד, ואני מודה לפרופסור און וינקלר. תודה רבה על ההקדמה המלבבת, אני מקווה שלא תרדמו במהלך ההרצאה. אז נעבור. האביב הערבי, קודם כל כמה מילים על הנושא עצמו. קודם כל האביב הערבי לא דומה לשום משבר קודם שהיה לנו במזרח התיכון. זה משבר ראשון מאז המהפכות הגדולות. זה משבר ראשון מאז המהפכות הגדולות של שנות ה-50 וה-60, שכמובן יש כאן חילופי שלטון. הוא משבר מתמשך, תחילתו בתחילת 2011, מתי הוא הסתיים אנחנו לא ממש יודעים. המשברים הקודמים היו נקודתיים, אם זה המלחמה ספציפית או משבר ספציפי, פה אנחנו מדברים על מרחב שלם שנמצא במשבר, וכמובן, ופה אנחנו מתחילים להגיע לענייננו, המשבר הנוכחי הוא המשבר הראשון שהמדינות המפרציות לא מסייעות בצורה ניכרת למדינות שבמשבר, אפילו לא למדינות שהיו בעלות הברית המרכזיות שלהם, כן, אם אני אקח למשל את מצרים וסוריה, כן, היו המדינות הראשונות שהצטרפו לקואליציה האנטי-עיראקית במשבר קווייט, ואפילו הן לא זוכות לסיוע, להפך, במקרה הסורי מסייעים דווקא למורדים ולא למשטר אסד עצמו. וכמובן, המשבר העולמי איננו נקודתי, וזו נקודה שצריך אולי טיפה להרחיב עליה, אלא המשבר הזה הוא חלק ממשבר כלל עולמי שכולנו נמצאים בו, אפשר לכנות אותו משבר הצעירים. זה משבר אחר לגמרי ממשברים אחרים שראים. קודם כל, האביב הערבי הוא חלק מתופעה כלל עולמית בגלל הסיבות הבאות. בראש ובראשונה, פשיטת רגל של הכלכלות הישנות. אני אומר על זה כמה, ממש בצורה טלגרפית. בגדול, מדינות הרווחה במערב פשטו את הרגל, אנחנו רואים את זה ביוון, בספרד, אנחנו רואים את זה בפורטוגל, אנחנו נראה את זה עוד מעט גם באנגליה. הן מדינות שמגיעות למצב שבעצם הן לא מסוגלות יותר להמשיך ולתחזק את הכלכלה במתכונת הנוכחית. זה מצד אחד. בצד השני אנחנו רואים כלכלות של סוציאליזם, במקרה שלנו זה היה סוציאליזם הערבי, אבל גם הוא היה אז חלק מתופעה ממגמה כלל עולמית של מדינות מתפתחות שימצאו משטרים סוציאליסטיים במתכונת כזו או אחרת. אחרי מלחמת העולם השנייה. גם הסוג הזה של הכלכלות וגם הסוג האחר של הכלכלות לא מסוגלות יותר לספק את הסחורה, ולכן בעצם אנחנו נמצאים במצב שאפשר לכנות אותו סוג של פשיטת רגל כלכלית. דבר השני, דיברו עליו הרבה, אני אומר עליו רק מילה אחת, הנושא של נגמרה הבושה. נגמרה הבושה במתכונת של השליטים בכל המדינים, בחלק גדול מהמדינות הלא דמוקרטיות, אבל גם בחלק מהמדינות הדמוקרטיות, שליטים איבדו את הבושה. אין יותר בושה. זהו. שחיתות גלויה לכל. עכשיו, אני לא יודע אם עבד אל נאסר היה מושחת, אבל האמת שזה לא ממש מעניין אותי, כי הוא נתפס כלא כזה. אני לא יודע אם בגין היה כזה או אחר, אבל הוא נתפס כאחר. כן, אני אומר את זה במקרה הישראלי. בן גוריון, חפז אסד, קדאפי בימיו הראשונים, לא נתפס. מה? הוא לא נתפס ככזה בשנים הראשונות שלו, רק אחרי זה הגיעו שם כל האמזונות וכל הדברים האחרים שם שהוא עשה. לא ניכנס לזה, אוקיי? אז זה דבר שני, אין יותר בושה. אנחנו ראינו מה קרה עכשיו באוקראינה, כן, את הפאר וההדר במדינה כל כך ענייה. דבר לא פחות חשוב, אין אידיאולוגיה חלופית לזו שקרסה. בשנות ה-50-60 בעולם, כשקרסו המדינות, ראינו את זה פה, המדינות מלוכניות במזרח התיכון, כל מי שהגיע, אם זה היה הבאת ואם זה היה הנאסריזם, כולם הגיעו עם סוג של אידיאולוגיה. זה קרה גם בדרום אמריקה, זה קרה גם בדרום מזרח אסיה, זה קרה גם באפריקה. הגיעו עם אידיאולוגיה. מה שעד עכשיו זה כך, זה לא טוב, נעשה כך. זה לא קיים. מה זה נעשה כך? איזה אידיאולוגיה כלכלית חלופית יש לנו היום בקרב המדינות בעולם? כלום, שום דבר. דרך אגב, גם לא באוקראינה, גם לא במדינות אחרות, גם ביוון. איזה, אני לא יודע. לא הצלחתי לזהות אחת שכזאת. נגד המשטר, באמת אנחנו רואים, המשטר מתמוטט, ועכשיו מה? לא יודע, מה האידיאולוגיה של, של, של סיסי? עוד מעט שנה בשלטון. מה האידיאולוגיה הכלכלית שלו? אני אין לי מושג.
וכמובן היעדר מנהיגות אלטרנטיבית, שזה חלק מהנושא השלישי. אין לנו דבר כזה. עכשיו שהלוח הזה מסרטט לנו את הסיפור שאמרתי קודם ביחס למה שקורה בעולם. תסתכלו. רגע, איפה זה היה? יוגב, איפה הסמן? זה, אופה, אוקיי. צריך להיות פה סמן, תכף נמצא אותו. אוקיי, לא חשוב, אצבע, תמיד עובד. תסתכלו ותראו, ופה מה שיש לנו בלוח הזה זה שיעור של אבטלה צעירים מתחת לגיל 25, ותזכרו, אבטלה זה רק למי שמחפש עבודה, כלומר, אין פה תלמידים ואין פה אנשי צבא וכו' וכו'. תסתכלו, תראו מה קורה בכל העולם, בכל העולם. לקחנו כאן, לקחתי כאן, חילקתי את זה לארבע קטגוריות של מדינות הגירה מובהקות, כן, ארצות הברית, קנדה, אוסטרליה, אפשר להוסיף פה את ניו זילנד, למדינות שבעצם נבנו כולן באמצעות הגירה. מדינות מתועשות, כן, תראו אותם מה קרה בהם, תסתכלו מה קורה בספרד, מה קורה ביוון, מה קורה באיטליה, מה קורה בצרפת, תראו מה קורה באנגליה, לכן שמתי את אנגליה שם, בדיוק באותה קטגוריה, ולכן זה סוג של משבר צעירים. הצעירים לא מצליחים לחדור, לא מצליחים לחדור לשוק העבודה, כלומר, first time job seekers, אלה שאמורים להצטרף ואמורים להיכנס לשוק העבודה, פשוט לא מצליחים לחדור אליו. היו לנו כל כך הרבה אנשים בתחריר ובכל המקומות האחרים, כי מה היה להם לעשות? מה הייתה האלטרנטיבה שלהם? הרי התעסוקה אין להם. ותראו מה קורה אצלנו במדינות המזרח התיכון. אני אומר רק מילה אחת על בעצם, על השינוי הגדול, ותכף נראה פה, זה מה-ILO, מארגון העבודה העולמי. המשטרים המזרח תיכוניים שעלו בשנות ה-50 וה-60, כולל משטרי הנפט שעלו בשנות ה-50 וה-60, כי קודם הם לא היו משטרי נפט, אותם אומנם משפחות, אבל היה כמה שיטת ממשל אחרת. המשטרים הללו נתנו תקווה לצעירים. וצריך לראות, הייתה מוביליות של המרכזים של אותה מוביליות היו השכלה, תעסוקה במגזר הציבורי, תעסוקה בצבא, תעסוקה באחד מגן הביטחון, ואלמנט ואופציה של הגירה. או ה-mass migration למפרץ הפרסי, בעיקר למשקי הנפט, או הגירה לאירופה לפרקי זמן מוגבלים. כל האלטרנטיבות הללו נסגרו בפניהם, ולכן אנחנו רואים פה במזרח התיכון מצב שבו כאשר בעולם צעירים מפילים משטרים בשנות ה-60 וה-70, זה לא קורה במזרח התיכון. למה זה לא קורה במזרח התיכון? כי אותם צעירים מגינים על המשטר. הרי איך יכול להיות מצב שלא קרה פה כלום מבחינת משטרים אחרי 67? למה זה לא קרה? כי אלה שיכולים והיו אמורים להפיל את המשטרים, הם אלו שהיו המשטר עצמו. הם אלו שעבדו במגזר הציבורי, הם אלו שהתפתחו, הם אלו שהתקבלו. זה לא קיים יותר. מצרים משלמת קרוב ל6 מיליון משכורות בחודש הממשלה, והם לא מסוגלים להעסיק יותר. זה קרה בסוריה, זה קרה בכל המדינות האחרות, זה קרה גם בתוניסיה. תראו, בתוניסיה מדובר, כן, בועזיזי, אדם, בוגר אוניברסיטה, שלא הצליח למצוא תעסוקה, פתח בסטה קטנה כדי קצת להתפרנס, ותראו איך הוא גמר. הוא אולי מייצג את אותו דור צעיר שאני מכנה אותו דור ללא תקווה. מתוך פרסום של ארגון העבודה הבינלאומי על הנושא של צעירים, וזה אולי הדבר המעניין ביותר, מפאת קוצר הזמן ולא מחד תשלום, אני לא אקרא אותו איתכם, ונעבור לאותה נוסחה, אני לא יודע, אני שילם יחסית לא הרבה על ההרצאה, אבל לא חשוב. לאותה נוסחה שאנחנו מדברים עליה, אני קראתי לזה נוסחת מחאת הצעירים, פשיטת רגל של המשטר הכלכלי הישן, גידול חד ביוקר המחיה. אני אראה לכם אחרי זה קצת את הנושא של נפט, כי בלי נפט כמעט בלתי אפשרי. אנחנו נמצאים עכשיו במשבר כלכלי ראשון, כפי שבדקתי, אחורה שמחירי הנפט נשארים בשמיים. כן, מחיר חבית היום מסתובב סביב $100. מסתובב סביב $100. נועם, נכון? לא, לא טעיתי, נכון? בודק, אתה אל תגיע, אתה בודק כל ערב, אני יודע. בודקים, ואנחנו רואים את זה, והמחירים לא יורדים. ואז מה קורה? הרי יש מתאם מלא בין מחירי מזון למחירי אנרגיה, והתוצאה הייתה שהממשלות פשוט לא יכלו יותר לספק את הסבסודים. גם מחירים שעלו בצורה מטורפת, כן, עד אותו C ביולי 2008, אבל גם מאז, למעט תקופה מאוד מאוד קצרה, כן, סוף 2008, תחילת 2009, יש צניחה של מחירים, אחרי זה אף חזרה למעלה. וזהו, וזה נשאר שם סביב $100. זה נשאר שם סביב $100 מסיבה מאוד פשוטה. זה הברייק איבן של התקציב של משקי הנפט במפרץ הפרסי. כלומר, משקי הנפט במפרץ הפרסי, כדי לאזן את התקציבים שלהם, חייבים מחיר נפט שמעל $90. בערב הסעודית זה 92, יש רק מדינה אחת שזה $35. אני לא אגיד את השם שלה, אתם יודעים לבד. קטאר.
רק שם, כי יש להם ייצוא גז אדיר. אבל חוץ ממנה, כולם צריכים מחירים מאוד מאוד גבוהים. שלא לדבר עכשיו על רוסיה עם כל, עם כל ההוצאות שלה, ואובמה יכול לאיים כמה שהוא רוצה, אף אחד לא יכול להחליף את הנפט הרוסי, ובטח את הגז הרוסי באירופה, אז אובמה יכול מקסימום להפעיל את, את ג'ון קרי, שהוא יגנה בצורה מסוימת, ואולי אפילו יגנה בחריפות, ופוטין ממש כולו רעדה. העולם משתגע, כן, העולם משתגע. משבר כלכלי עולמי שסופו לא ידוע. אנחנו נמצאים עכשיו כבר עוד מעט בשנה השישית של המשבר. הוא לא מתחיל, אנחנו לא מתחילים לראות בכלל יציאה מהמשבר. המשבר הכלכלי, כן, מביא כמובן למשבר פוליטי במספר הולך וגדל של מדינות בעולם על רקע המשבר הכלכלי. עלייה של מפלגות ימין קיצוניות באירופה, במדינות שהיו מתונות, כן, כמו שוויץ למשל. אנחנו רואים מה קורה בהונגריה, לא שהיא מתונה, אבל יש לנו ימין קיצוני, שלא לדבר על מה שקורה ביוון, כן, שם הימין הקיצוני מאוד מאוד התחזק בעקבות משבר כלכלי חריף. אנחנו מכירים את זה, זה לא חדש, זה מה שהעלה גם את הפשיזם באירופה בשנות ה-30, אותו משבר כלכלי עולמי שהיה אז בעצם בכל העולם. אפריקה שמדרום לסהרה, מתמוטט הסדר הפוליטי, פשוט מתמוטט הסדר הפוליטי. היה לנו פה איזשהו ויכוח, מישהו פה דיבר על failing states, אני קורא להם non-states, הם בעצם לא עונים על ההגדרות הבסיסיות של מדינה בכלל, כן, אני לא מדבר רק על סומליה, אלא גם על מדינות אחרות, פשוט תמיד כל התיאוריות הכלכליות דיברו שאפשר לצמוח יותר מהר, אפשר לצמוח פחות מהר, אפשר גם ללכת אחורה, בכל מדד כלכלי חברתי באפריקה שמדרום לסהרה הולכים אחורה, תוחלת החיים קטנה, תמותת תינוקות גדלה, מחלות, כלומר אפשר גם לעשות אבולוציה אבל ברוורס. ארצות הברית למדה את הלקח שלה, היא לא מתערבת יותר צבאית מחוץ לגבולותיה. אולי הדבר החמור ביותר שהיא יכולה לעשות זה לשלוח את קרי, והוא יכול לגנות ואפילו אולי בחריפות, אבל זה פחות או יותר מה שאמריקאים עושים או יכולים לעשות, וזה מרגיז אותם. כשמישהו אומר להם את זה, באמת אתם לא עושים את זה, אז הם כן, אבל מה הם יכולים לעשות? הרי את צבא הם לא ישלחו. והתשה כלכלית של ארגונים פונדמנטליסטים, אני אומר על זה מילה אחת. הפונדמנטליזם בעולם היה יחסית נמצא במגננה, כי כולם רדפו אחריו, והיה צריך להיות בכל מיני מקומות רחוקים בעולם, וכמובן משם לייצר טרור מאוד מאוד יקר. היום הוא לא צריך, יש לו יותר ויותר מדינות שיש לו בהם אחיזה, אם זה בעיראק, אם זה בעזה, אם זה בסיני, אם זה בסוריה, אם זה עכשיו גם בלבנון. לנו זה מאוד משמעותי, כלומר אנחנו נמצאים במצב שבמרחקים של כלום, יש לנו הרבה מאוד טרור פונדמנטליסטי, והטרור הזה יורה לך משהו שעולה כמה גרושים, כן? ואתה צריך להגן על עצמך איך זה נקרא, חץ או אני לא יודע, כיפת ברזל, שכל טיל שם עולה כל כך הרבה כסף. כלומר, הפתרון ל$10 טרור הוא פתרון של $100,000 טיל שלנו. כמובן, הם מתישים אותך בתחום הזה, ולא רק אותנו, הם מתישים גם את אירופה. וכמובן שהם התישו את ארצות הברית, ומי שרוצה להבין את עומקו של המשבר הכלכלי העולמי, שיחזור גם לשם, זה לא פשוט, וזה כן כמובן אותו קשר, כן, don't kill too many of them, they are our best customers, אוקיי. אבל פשוט בגלל השעה אמרתי, אני אכניס קצת הומור, כי אחרת אתם כולכם תרדמו לי מה שקורה לי בדרך כלל בהרצאות. אוקיי, מהרמה הזאת בואו נראה קצת לרמה היותר מזרח תיכונית, אין יותר מעורבות אמריקאית. גם בהיבט הכלכלי. תראו, למשל, תכף דוגמה, ב-1991, כשארצות הברית מצטרפת, כשארצות הברית רוצה שמצרים תצטרף לקואליציה האנטי-עיראקית, הם מוחקים להם $7.5 מיליארד חובות, לא שהמצרים יוכלו לשלם, אבל הם מוחקים להם את זה ונותנים להם עוד סיוע. סוריה קיבלה ממדינות המפרץ הפרסי $3 מיליארד במזומן ועוד $2 מיליארד בהשקעות. כלומר, הייתה כאן מעורבות ירדנית. אני רק אתן לכם אולי את הדוגמה היותר משמעותית. לפני שהאמריקאים פולשים לעיראק במרץ 2003, הם מבטיחים גם את הכלכלה המצרית וגם את הכלכלה הירדנית. למה? כי הם היו שותפות סחר מרכזיות של עיראק, והם אמרו, אוקיי, הולכים למוטט את משטר סדאם, נמצא להם סוג של פתרון. היום ארצות הברית היא לא מספקת את אותם פתרונות. משקל ומפרץ הפרסי, אני לא ארחיב על זה את הדיבור, כי יש לנו פה את יואל, והוא מבין גדול ממני. בעצם הם הקימו שם מיני ליגה ערבית, יש לנו ליגה ערבית משלהם, הם נמצאים בתוך עצמם, הם נותנים עדיפות ללא ערבים, עד כדי כך שפשוט יש, למשל באומן, ממש לא רוצים עובדים ערבים, הם מפחדים מהם, ורוב רובם של העובדים הזרים היום במשקיעים ופרץ הפרסי, זה הודים וסינים ובנגלדשים, ומה לא, אם אפשר, לא ערבים. עד כדי, אפילו במדינות שבהן באמת היה מסורת של אדירה,
של עשרות שנים של עובדים ערבים כמו בערב הסעודית ואולי אפילו בקווייט. בקווייט דהיום, כן, כולם מכירים את הסיפור של עובדים פלסטינים ועובדים ירדנים ועובדים מצרים, אין, אין, הם, הם, הם עברו פנימה, ואולי קטאר. עכשיו, זה רק יכול ללמד אתכם שבעצם אם בעיית הבעיות במרחב הערבי היא בעיה של תעסוקה, אז למה משקי הנפט לא עשו כלום? הם לא מוכנים, הם פשוט לא מוכנים להשיג עובדים ערבים, וכמובן חוסר השירות של צעירים ערבים להגר למדינות מתועשות, בעיקר זה נוגע כמובן למדינות צפון אפריקה, שרבים מהם יגרו למדינות אירופה. מה בעצם קרה? תסתכלו, כשמסתכלים על, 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 על הלוח הזה, בעצם אי אפשר להבין ממנו שום דבר כמעט שנוגע לאביב ערבי. הרי בסך הכל, תגיד מה, יש לי רעיון, איך היה אצל בת יעוזיאל? הכין אותי מראש, נכון? אוקיי, שימו לב, הנה. תסתכלו על 2013, זה נתונים עד אוקטובר, אין לנו נתונים שאחרי אוקטובר, אבל אני מניח ששינויים גדולים לא היו. תסתכלו, תראו, את השנים של משבר הכלכלי העולמי, נגיד 2008-2010, תסתכלו מה קורה באמת במדינות המתועשות, הן כולן נמצאות במצב כלכלי חמור, אנחנו רואים גידול שלילי, אבל תסתכלו מה קורה במזרח תיכון, לכאורה, כולל 2010, סביר, אפילו מעבר לגידול האוכלוסייה, כלומר שיש כאן גידול פר קפיטה בכלל לא רע. אלא מה? שזה לא חלחל פנימה. זה לא חלחל פנימה. כלומר, הניתוח היה על הכיף כיף, כך שהחולה מת. רמת ההכנסה במגזר הציבורי לא עלתה, אבל יוקר המחיה טס למעלה, בגלל שהממשלות לא מסוגלות יותר. אולי ניתן נתון, התקציב האחרון של מובארק ב-2010, היה בו 15 מיליארד דולר סבסוד מוצרי אנרגיה, כלומר בנזין וגז וכו'. רק 15 מיליארד דולר. שזה תקציב הביטחון שפחות או יותר של ישראל. אוקיי? אבל... רגע, לא, זה לא ש... זה הופך להיות מסובך פה העסק הזה. יוגב, אני שחקת, אתה תעזור לי? זהו. אבל אנחנו בעצם, עיקר ההרצאה צריכה להתמקד בחצי שעה שנותרה לי לתנאים הבסיסיים לצמיחה כלכלית בעתיד. כלומר, אוקיי, ראינו עד עכשיו מה היה וראינו שזה חלק ממשבר עולמי ובואו נראה בעצם מה קורה. אני לא רוצה פה להיכנס לכל מיני תיאוריות כלכליות, הממשלה צריכה להיות מעורבת כך או כך במשק. אבל ברור לחלוטין על פי כל התפיסות הכלכליות וכל התיאוריות הכלכליות שיש שישה תנאים בסיסיים לצמיחה כלכלית. משטר יציב, שיעורי השתתפות גבוהים בכוח עבודה על מנת להגיע לרמת חיסכון מסוימת, מחירי אנרגיה נמוכים יחסית. שימו לב מה קרה, משבר בשנות ה-70, משבר כלכלי גדול באירופה, מחירי הנפט יורדים בשנות ה-80, זה מקפיץ את הכלכלה. וזה כל הזמן מין מהלך שכזה, כן, אותו מחזור עסקים מפורסם שאנחנו מכירים. הוצאות ממשלתיות לא פרודוקטיביות נמוכות. הרעיון הוא שבעצם הממשלה תשקיע את עיקר משאביה, לא במתן שירותים, אלא במחוללי צמיחה, כמו השקעה בתשתיות, בתשתיות פיזיות, בתשתיות מחקריות וכו' וכו', וכמובן אטרקטיביות בתחומים כלכליים מסוימים, אותו חוק יתרון יחסי מפורסם שכולנו מכירים. עכשיו, בואו נבדוק, ראינו את התנאים, עכשיו בואו נעשה להם אדפטציות ונראה מה מהם מתאים למדינות המזרח התיכון. הוצאות ביטחון. הוצאות הביטחון במזרח התיכון הן אדירות והן ימשיכו להיות אדירות. המשטרים החדשים, בין אם זה יהיה משטר כזה ובין אם זה יהיה משטר אחר, ימשיכו להתבסס על מנגנוני ביטחון וצבאות מאוד מאוד גדולים וחזקים. כלומר, הסיכוי, הסבירות לצמצם בהוצאות ביטחון לא קיים. מבנה הגילים, השתתפות בשיעורי השתתפות בכוח עבודה, אני רוצה להראות לכם פה דבר אחד. הנה, 2000 מבנה הגילים, אתם מכירים, אוקיי, זה מיליונים כמובן, זה ה-H פירמיד, זה האחוזים. מסתכלים, זה מבנה הגילים של 2013 של מצרים. תסתכלו בעצם ותראו מה בעצם קורה פה. כלומר, בכל מצב נתון שהוא, גם אם עכשיו כל המצריות, כולן, ירדו לשיעור פריון של 2.1 ילדים לאישה, שזה ה-replacement level, אוכלוסיית מצרים לפחות תגדל ב-70-80 אחוזים. כלומר, כל מי שמתכנן היום משהו לכלכלה המצרית, אם קוראים לו סיסי או שקוראים לו, או שזה יהיה מישהו אחר, צריך להתכונן למשק שפחות או יותר יהיה מסוגל לפרנס משהו כמו 130 מיליון איש. זהו, לשם הם יגיעו? anyway. עכשיו, מה הדבר החמור? בעצם מצרים נמצאת היום בתקופה שאנחנו מכנים אותה מתנה דמוגרפית. למה? כי הם הצליחו מאוד להקטין את הפריון. שיעור הפריון היום במצרים הוא בסך הכל 0.3 ילד יותר מאשר בישראל. זה הכל. והיום באמת החלק הארי, כפי שאתם רואים, של האוכלוסייה המצרית נמצא, טייס אני כנראה לא אהיה, נמצא פה בגיל העבודה, בחלק הזה של גיל העבודה, בסדר, מגילאי 20 עד גיל 60,
אלא מה? שהם לא מסוגלים לספק להם עבודה. עכשיו, אנשים האלה בדור הבא יתבגרו, ואז החלק, אמנם למטה יהיה נמוך, אבל הלמעלה יהיה מאוד מעל גיל 60, כמובן יהיה מאוד מאוד גבוה, ואז עוד פעם היחס של עובדים מתמחים יהיה לרעתם. הקפיצה הגדולה, הקפיצה הנחשולית שעשו האשן טייגרס, כן, אני מראים האסייתים, דרום מזרח אסיה, סינגפור, מקום, קוריאה, דרום קוריאה כמובן, כן, כל המדינות הללו, הייתה מתי? כשהם הצליחו מאוד להוריד את שיעורי הפריון ויצרו הרבה מאוד מקומות עבודה. כלומר, זה פחות או יותר שני הורים פרנסו ילד. אבל עכשיו מה שיהיה במצרים זה גם אם שני הורים יפרנסו ילד, יהיה להם עוד שלושה מבוגרים לפרנס מהגיל, מעליהם. ולכן הם בעצם מפספסים אותם. זה מצרים, זה נכון לירדן, זה נכון לסוריה, זה נכון לטוניסיה, זה נכון לכולם. מחירי אנרגיה נמוכים. אני אומר לזה מילה אחת, תראו, יש כל מיני, כל פעם אני ככה פותח את, את המחשב, אני רואה כל מיני דברים סוריאליסטיים, אפילו יותר מהסכם עם שלנו עם הפלסטינים. כמו למשל, שמחירי חבית נפט יגיעו ל-200 דולר, לא אומרים, לא יכול להיות, וכמו כאלה שהם ירדו ל-60 דולר, גם זה לא יכול להיות. מחירי הנפט, משקי הנפט בפרץ הפרסי, קבעו להם איזושהי נורמה, ואמר את זה עלי נעימי, שר הנפט הסעודי, 100 דולר. הוא אמר, הוא לא מתכחש לזה. מחיר האנרגיה לא ירדו. וזה לא משנה מה האמריקאים מספרים שב-2030 יהיה להם עצמאות אנרגטית כזו או אחרת, הביקוש לנפט עולה כל שנה. הוא עולה יותר מהר, עולה פחות, שנה שעברה דרך אגב עלה במיליון חביות ביום. לכן מחיר האנרגיה נמוכים לא יהיו. כלומר, השיטות שהיו קודם לכן נכונות וטובות, כן, שיש מיתון, מחירי האנרגיה, כמו כל דבר אחר, צונחים, זה מהווה תמריץ לצמיחה. פורגטי, לא יקרה. הוצאות ממשלתיות לא פרודוקטיביות. אני רוצה לראות את השליט הראשון במצרים שיצמצם את הסובסידיות. ולראות כמה זמן הוא יחזיק מעמד. פחות ממה שאמרת על הרמטכ"ל הלובי. אין. ניסה המלך חוסיין לצמצם, המלך, סליחה, עבדאללה בירדן, לצמצם מעט את הסובסידיות בנובמבר 2012, הם יצאו לו לרחובות, הוא אמר, סליחה, טעיתי, נסוג. אי אפשר. וזה אוכל כל חלקה טובה בתקציבים. בגלל שמצרים, נכון שהריבוי הטבעי ירד, אבל עדיין נשאר נומינלית 1.3-1.4 מיליון נטו נפש לשנה. זה ממשיך, ואותו דבר גם כמובן בירדן. וירדן, דרך אגב, נמצאת בבעיה הרבה יותר קשה, כי אם מספר תושבים במדינת ישראל הוא 8 מיליון, גם בירדן היום הוא 8 מיליון. יש בירדן היום כמיליון וחצי פליטים, מיליון עיראקים וחצי מיליון סורים, והמספרים רק הולכים וגדלים, במיוחד כמובן סורים. צמיחה כלכלית מהירה בעולם, כדי שהמשק שלך יצמח. 3 דקות? זה בלי מה. טוב. כאילו, עושה זה לא דירה ראשונה, וזה, אז אולי יכול להגיע לך משהו. מגיע לך פחות. אלי, נו, אתה צריך להיות איתי. אוקיי, צמיחה כלכלית מהירה בעולם, כדי שתצמח. צריכים לצמוח מסביבך כדי שיקנו את השירותים ואת המוצרים שאתה מייצר. מי צומח היום בעולם? כמובן שזה לא יכול לקרות. כלומר, גם אם יצליחו כן לפתח וכן להחזיר את תעשיית התיירות שלהם, לדוגמה שזה ענף מאוד מאוד מרכזי, גם במצרים, גם בירדן, אפילו בסוריה, ובטח בטח בלבנון. היום, בגלל המצב הכלכלי הקשה בדרום הים התיכון, יש תחרות לא נורמלית מצד היוונים, מצד הטורקים, מצד הקפריסאים. כלומר, גם אם המצב שם ישתנה, התחרות היא כל כך גדולה על פלח שוק הרבה יותר קטן. לכן, גם כן, זו אופציה שפחות קיימת. יתרון יחסי בתחומים כלכליים מסוימים, אין להם שום יתרון יחסי, היה להם בתחום התיירות, אבל שוב, בגלל התחרות הגוברת, גם שם מאוד מאוד ירדו המחירים. תסתכלו, תראו, חבילות נופש, all included, כן, ביוון, בקפריסין, מחירים יחסית מאוד מאוד נמוכים, וארצות הברית לוקחת רוורס בכל המובנים, כולל בתחום הכלכלי, כך שאין היום יותר מדי לאן לצפות, לאיזשהו סיוע. סכנה גדולה שהמדינות הללו, מצרים בראשן, כן, אני מדבר לא רק על מצרים, אלא גם על סוריה, גם על ירדן, יידרדרו למצב של מדינות כושלות, כן, פיילינג סטייט, או ליד זה. בחלק מהמדינות הללו יש כבר סימנים לכך. אנחנו רואים טרור בגבול הסורי שמופנה כלפינו, אנחנו רואים עלייה בפשיעה, בעיקר בפשיעה כלכלית במצרים, פשיעת רחוב, כל הסממנים הללו של משילות בסיסית של מדינה, כל המדדים הללו לאט לאט הולכים ויורדים. ואז כמובן לצאת מהמצב הזה עם אוכלוסיות כל כך גדולות, לצאת משם ולשנות, אני לא רואה את זה כאופציה אפשרית. בתנאים האלה כמובן השקעות פרטיות, לא ממשלתיות, לא פרטיות,
מקומיות ולא פרטיות זרות, והשקעות, והשקעות פרטיות זה נשמת אפה של כל כלכלה היום, היום בעולם, מתועסת ולא מתועסת כאחד. מי שבדק, ואני בדקתי את ההשקעות, את ההשקעות הפרטיות בכל אחד ואחד ממשקים הללו, אין כלום, זה יורד. זהו, תודה רבה לאלה שלא נרדמו.